אתם יודעים שאנחנו מדברים על ערכאות, נכון? בעברית המודרנית מדברים שצריך להעביר את זה ל... זהו, שבאופן תקני, שנים האקדמיה אמרה שאי אפשר להגיד ערכאה. ערכאה זה מה שנקרא גזירה לאחור מוטעית, כן? מהמילה ערכאות, וצריך להגיד ערכאה. אבל נדמה לי שהיום האקדמיה במונחי המשפט כן קיבלה, שאי אפשר, כמו שאומרים, גזירה שהציבור איננו יכול לעמוד בה, ומותר להגיד ערכאה, כן? אבל מה זה ערכאה? אז אני חושב שרובכם יודעים, יש בית המשפט, בית משפט השלום, בית המשפט המחוזי, בית המשפט העליון, אז ערכאה גבוהה יותר, כן? אינסטנציה, נדמה לי קוראים לזה, אינסטנציה גבוהה יותר. אבל מאין באה המילה הזאת? אז כולנו משייכים את זה איכשהו לערך, נכון? זה קשור משהו לערך, אם זאת מילה עברית. ומה שעוד יותר מחזק בנו את הסברה, עשוי לחזק בנו את הסברה הזאת, שהמילה עורך דין, כן? מה הוא עושה עורך דין? הוא עורך את הדין. יש לנו אפילו, לפחות אחינו האשכנזים, יש פיוט מאוד מפורסם שאומרים בראש השנה וביום כיפור, לאל עורך דין, לבוחן לבבות ביום דין, לגולה עמוקות בדין וכו'. אבל המקור של הביטוי עורך דין, של הצירוף עורך דין, אתם יודעים, יש במסכת אבות, אל תעש עצמך כעורכי הדיינים. ככה בדרך כלל בדפוסים השונים, נכון? שאומרים, ואיך מסבירים את זה? מסבירים את זה שאסור לך, כשאתה שופט ובאים לפניך אנשים, אז אל תיתן להם עצות מה לטעון כמו עורך דין או משהו כזה. אם מסתכלים בכתבי היד הטובים, כמו פרמה או קאופמן, יש שם אמנם תיקון, אבל אז כתוב שם בכלל משהו אחר. כתוב, אל תעש עצמך כארכי הדיינים. מה זה ארכי? כראש, ארכי, כן? אני העליתי סרטון בטיקטוק בדיוק ביום שישי, אמנון עזר לי על הסיפור של ארכי וארכיון וארכי מרצח. אז איך זה התחבר יפה. קודם כל נפלא אותם לסרטון הזה, אז רק נאמר שנוצרו מילים בעברית, עורך דין מבחינה מסוימת, וערכאות וערכאה, דרך אגב בחזל למילה ערכאה, ערכאה או ערכאות, יש משמעות אחרת, ערכאות של גויים, לא משמעות לגמרי אחרת, אבל בקונוטציות שונות, שאסור לדון בערכאות של גויים, אלא רק בדיני ישראל. אתם יודעים שיש חוגים מסוימים גם במדינתנו שמחשיבים את בתי המשפט הישראלים כערכאות של גויים. יש לזה דיונים הלכתיים, אם מותר או אסור. נכון, כן. אז הנה, אז גם כן. אז בעצם פה זה לא קשור לעין אחת, עין שתיים, כי זה בכלל מילה שאולה מיוונית. בדיוק כך. וזה פשוט טעות של א' שהחליפו לעין, כי זה נשמע לנו הגיוני לקשר את זה לעורך דין וערך. כבר בתקופה מוקדמת מאוד זה קרה, וכנראה שזה קוטשר כותב על זה בהרחבה במילים ותולדותיהם, כי כנראה מה שגם היטה את הקו בעניין הזה, יש במקרא ערכתי משפט, לערוך משפט. אז אם אפשר לערוך משפט, אפשר לערוך גם דין, אז זה שיחק לטובת הדבר הזה. אבל זה ברור לכם שביוונית אין עין. אז אם זאת מילה שבאה מיוונית, זה לא יכול להיות אף פעם כתוב בעין. כן, אז...